ואיתנו על הקו כרגע אלוף משנה במילואים פרופסור גבי סיבוני, מכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון. ערב טוב לך. ערב טוב גבי. גבי, אתה איתנו? אני איתכם, אתם שומעים אותי? כן, שומעים אותך, מה שלומך? כן, אני איתכם. אנחנו שומעים אותך, ואנחנו רוצים לדבר על קצב ההתקדמות של צה"ל וההישג המבצעי של צה"ל עכשיו, כי נשמעים כל מיני קולות של שעון חול, גיורא היילנד, פלטי, כותבים לנו שעון חול, זה נגמר, לא שמה. תעשה לעשות סדר. אז אני אומר לכם ככה, קודם כל אני גם שומע את את הקולות האלה של כל מיני אנשים שדוחקים ואומרים תשמעו, הקצב שלנו מאיטי ואנחנו לא מתקדמים מספיק מהר ויש לנו שעון חול בינלאומי שדוחק. אז אני רוצה להגיד כמה דברים בעניין הזה. אחד, בוא נגיד יש שלושה שעונים. יש שעון חול מבצעי שהוא של צה"ל, שעון חול של הלגיטימציה הפנימית ושעון חול של הלגיטימציה החיצונית. בהקשר לשעון חול של המבצעי של צה"ל, צה"ל פועל בצורה, באמת אני תמיד ביקורתי, אבל פה בצורה מדהימה. צה"ל פועל בצורה מצוינת, מתקדם הרבה יותר מהר מהתוכניות המקוריות שלו, עם כל הכאב על נפגעים, אז גם כל הפעילות היא מבוצעת בצורה מדודה, זהירה ונכונה, ולכן אני חושב שהפעולה המבצעית של צה"ל היא מצוינת. כל מי שמבין טיפה בעולם הזה של לחימה בשטחים כאלה מורכבים, גם לפני הפעולה ידע להגיד שהדבר הזה ייקח הרבה זמן, וזה באמת ייקח הרבה זמן. ולכן אסור לשבת עם סטופר על צה"ל ולהגיד לו תשמעו, תתקדמו מהר יותר. אבל אפשר לנתק את זה משעון החול הבינלאומי. נכון, נכון, מיד אני אגיע לשעון החול בינלאומי. באשר ללגיטימציה הפנימית, אתם יודעים, אני חושב שיש פה לגיטימציה מאוד גדולה בצד הפנימי, גם הפעולות של הממשלה תמיד אפשר לשפר, תמיד זה, אבל הפעולות הכלכליות ולסייע גם לאנשי המילואים, למשפחות שלהם, לעסקים שפועלים, אני חושב שהדברים האלה קורים, וגם בהקשר של כמובן יש לנו את הנושא של החטופים, שנעשה מאמץ עילאי, אני יודע את זה, כדי לראות כיצד ניתן להשיב אותם בצורה מיטבית הביתה. לגבי השעון הבינלאומי, אני רוצה רק להזכיר לכולנו, תראו, יש פה, אני חושב, התלכדות אינטרסים. עם כל מה שאנחנו שומעים, יש התלכדות אינטרסים בין המדינות הערביות שאנחנו מכירים, המתונות, הסוניות, לבין גם מדינות מערביות שהם רוצים שנשלים את המשימה, נחסל את חמאס. אבל כולם, יש להם כל מיני אלקטורטים וכל מיני קהלי בית, ואז הם נותנים משלמים מספתיים וצועקים. אני חושב שכרגע, למרות שיכול להיות שבהמשך הדברים יהיו יותר קשים, כרגע אנחנו צריכים לנתק את עצמנו מהסיפור של השעון הבינלאומי, ולהמשיך לפעול, ולא כל הזמן להלחיץ את המערכת ולומר שחברים, אין לנו זמן, אין לנו זמן. לתת לצה"ל לפעול כמו שצריך, צה"ל פועל כמו שצריך, בקצב הנכון, ולתת לזה להתקדם כמו שצריך. ואם השעונים האלה, השעון הבינלאומי יהיה ממש קשה, אני חושב שאנחנו צריכים להסביר גם לידידים הכי טובים שלנו שאנחנו חייבים לגמור את העבודה כמו שצריך. תגיד, אתמול דובר צהל אגרי לפי דעתך הצליח לשכנע את בכניסה שלו לבית חולים רנטיסי? בוא נגיד, רנטיסי זה אחד מהמחבלים שידיו מגועלות בדם. כן, תסלו אותו. תראה, אני חושב שמי ש באופן בסיסי, בוא נגיד אל ג'זירה, היית מראה להם את הסרט הזה, הם היו תמיד מוצאים איזה צדק בסרט הזה להגיד תשמעו, הנה תראו ישראל עושה רע. לכן אני אומר, תראה, מי ש נגדנו הוא תמיד יחפש את הדברים הרעים, אבל זה טוב היה הסרט הזה בשביל להראות למדינות שאיתנו ולמנהיגים שאיתנו איך נראים בתי החולים בעזה. עכשיו זה לא רק רנטיסי, זה כל בתי החולים של עזה, כולם מהווים תשתית להגנה על המערכות של חמאס. ולכן אנחנו, אין פה מה לעשות, יש פה מאבק. תראו, אני גם חושב שלא צריך לכל בית חולים להיכנס ברגל, זה כמו לנסות להפקיע גול כשאתה נכנס עם הכדור לתוך השער. אפשר גם לבעוט מרחוק. ולכן בבתי החולים האלה, יש את כל ההצדקה הבינלאומית. אולי לגיטימציה היא, אבל אנחנו חוטפים לגיטימציה לפעמים בעיות.
לפגוע בצמתים האלה. יש כמה עצרות כאלה שהם צמתים מאוד חשובים של המערכת, וחייבים לפגוע בהם, ולא צריך לכל אחד להגיע ממש פנימה ברגל ולהיכנס ולהסתובב פנימה. אנחנו כן ראינו אחד, ראינו את כולם, בואו נערוס אותם לגמרי. זה יקצר את המערכה בצורה רצינית, ואני מקווה שככה פועלים. תגיד, היית מפקד סיירת גולני, איך הרגשת עם התמונה אתמול של גולנצ'יקים יושבים בבית המחוקקים? רגע, נסביר לציבור. בית המחוקקים הפלסטיני יושבים שם וכולם מחויכים. תשמע, אני אגיד לך ככה. קודם כל, הלב שלי התרחב מאוד, כי זה הגדוד שלי גם. זאת אומרת, הייתי מפקד גולני, אבל מי שהיה שם זה גדוד 13. זה הגדוד שלי. הלב שלי רחב מאוד. זו תמונה מדהימה, פשוט מדהימה. והיא מראה בדיוק איך נראה הדבר הזה בעזה. אני חושב ש... זה נכנס בעזה... לאותה שורה של הקרב על החרמון ביום כיפור, לדעתך? לא, תראה, לא, תראה. זה, הקרב על החרמון היה סמל, נכון, אבל היקף ה... תקשיב, זה משהו אחר. אבל אני חושב, לא משנה, מבחינת הסמל אולי כן, אבל אני חושב, יהיה לנו עוד הרבה סמלים כאלה. אנחנו נראה עוד הרבה דברים כאלה, ואנחנו, אני חושב, צהל, באמת, אני כל כך גאה שהוא פועל ומפרק את חמאס צעד אחרי צעד ומקלף אותו שיטה אחרי שיטה באופן שיטתי. זה פשוט אין לי דבר אלא לתת מחמאות מדהימות לצבא שלנו. מתי אנחנו נכנסים פועל. בצפון? אומר בני גנץ, כולם שם מאיימים על הסרלה, איומים, איומים. זה, תראה, אני חושב יש שם משהו שיצא? אני אגיד לך ככה, קודם כל, יש לי עניין אישי, יש לי בן בצפון, והוא גם כל הזמן צלצל, אומר, דוחק, למה אנחנו לא נכנסים, למה אנחנו נכנסים, הוא מפי ממש על הגבול. אני אומר לך ככה, וגם זה מה שאני אומר לו, שצריך להסתכל על זה בקור רוח, והבידול שאנחנו עושים, וכמה שאנחנו יכולים להמתין עם האירוע הזה בצפון, זה טוב. אלא אם, אתה יודע, אם זה יכפו עלינו את זה, אבל... מה זה כמה שאנחנו, אתה אומר שבכל מצב זה יקרה? תראה, בוא נאמר ככה, זה מאוד תלוי איך נגמור את המערכה בעזה. זאת אומרת, אם נגמור אותה... למה שהוא יחכה לנו עד לגמר המערכה בעזה? אין לי ספק שנגמור אותה כמו שצריך, אבל טוב שחמאס, שחיזבאללה, יראה איך נגמר את המערכה בעזה, ויבין מה יש לו מולו, ומה שיש מולו זה ממש מכונת... תקשיבו, אני רוצה להגיד לכם. צהל זה מכונת מלחמה מדהימה. זה טוב שהציבור ידע את זה. זה מכונה מדהימה. שום דבר לא יכול לעצור את הדבר הזה. לא חיזבאללה ולא חמאס ולא שום דבר. שום דבר לא יכול לעצור את המכונה הזאת. כשמשחררים אותה לעבודה, זהו, אז גם... גבי, תשווה לי בין צהל של היום, נורא חשוב לי, לצהל של 2006, שנכשל, צבא היבשה, אני מדבר, שנכשל מול חיזבאללה בלבנון. תראה, אני אומר לך, אני ב-2006 הייתי ראש מטה של אוגדה, שבאמת לא יכולתי להגיד מה שאני אומר עכשיו על צהל. אז בוא נגיד ככה, גיא צור שהיה אז מגד של האוגדה, כתבו עליו כאלה ביקורות, היום הוא יושב בטלוויזיה ומדבר, ובמלחמת לבנון השנייה כתבו עליו דברים נוראים. תראה, אני לא רוצה... לא, אני מבקר מערכת הביטחון. אני לא רוצה לגעת בשמות של אנשים. לא, אתה מדבר על העובדות שהיו שם. הוא היה סימפטום מלא למלחמה הזאת. אני רוצה לומר ככה. צהל ב-2006 בא אחרי... אין הצדקות, אבל בא אחרי לחימה מאוד קשה ביהודה ושומרון, והייתה הזנחה, באמת, כל מי שהיה עיניים, אני חושב, אני זוכר שאני מדבר עם חברים שלי על ההזנחה של היבשה. עכשיו, גם עכשיו, בוא נגיד, היבשה לא קיבלה את כל מה שהיא צריכה לקבל. כן. מזל שלנו שהיו לא, כמה שנים קרובות. לא, אבל גבי, למה אני שואל אותך את זה? כי בשלוש הפעמים האחרונות, לבנון 82, לבנון 2006 וצוק איתן, נכשלנו ביבשה. אתה אומר שעכשיו זה צבא יבשה אחר? לא, זה לא צבא יבשה אחר. זה, קודם כל, היקף המוטיבציה ושחרור הקפיץ. יש פה קפיץ שהיה מקובץ המון שנים, ולא נתנו לו, כאילו חוסר אמון. כולם, אף אחד לא האמין בזה, הדרג המדיני לא האמין ביבשה, הפיקוד הצבאי לא האמין ביבשה. עכשיו, קודם כל מבינים, תפשיטים, מבינים שאי אפשר לטפל בזה בלי היבשה, והיבשה ברגע ששחררו את הקפיץ הזה, אין, אני אומר לכם, שהמכונה שנקראת צבא היבשה של צהל, היא מכונה שלא ניתן לעצור אותה. ולא נתבלבל לו דבר אחד,
השיתוף פעולה הבין זרועי עם, עם, עם האוויר ועם הים הוא פשוט מדהים, אין, אין מילים, אני רואה את זה, זה, זה מדהים. אז יש פה מכונה מדהימה, אין לי מילים, זה פשוט, אני כל כך גאה בצהל שאני לא יודע לבטא את זה. גבי, טוב לשמוע את זה, בטח שזה ממך, שאנחנו יודעים שאתה איש אמת ואין לך שום אינטרסים. תודה רבה לך. גבי, ניפגש, אני מקווה, ביום חמישי. תודה רבה. שלושתנו. תודה. זהו, סיימנו תוכנית, שלום אנדל ערך אותה לפי קור שירזי, הטכנאי יוסי בן אתר, גם מיכאל אנקרמן, על הדיגיטל איציק זר ושיר לוי עידן, גם דוידוב, לא? רגע, תגיד, האיש הזה שיושב פה מולנו, זה גם יוסי בן אתר וגם מיכאל אנקרמן? שניהם ביחד. ושניהם ביחד. הוא עושה הכל. הוא עושה צרות בשביל שניים. הוא עושה צעקות בשביל 10. אל תורידו לו היום עוקב. מיד אחרינו מצרפי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, יעקב.